המדריך של צ'רלי ג'ו ג'קסון, איך לא לקרוא. מגיש אריק גולוברוצקי, בית ספר קפלן, פתח תקווה. בבוקר אחד בשנת 2011, בתחילת שנת הלימודים, צ'רלי ג'ו ג'קסון, שהיה אז בחטיבת הביניים, הלך לבית הספר. זה היה היום הכי גרוע בחייו. צ'רלי לא קרא אף פעם, וגם לא יקרא בחייו, כי הוא כל הזמן מתחמק. באותו יום החבר שלו, טימותי גיבלוני, החליט שהוא כבר לא רוצה לחפות עליו אחרי שצ'רלי קנה לו 2 קסטות פיצה ובקבוק שוקו. בסוף יום הלימודים, כשההורים של צ'רלי חזרו הביתה, כשאמא של טימי התקשרה וסיפרה הכל להורים של צ'רלי, ההורים שלו ריתקו אותו לחודש בלי מחשב, טלוויזיה וטלפון. בסוף, כשהשמועה שטימי יקריא לצ'רלי את כל הספרים, הגיעה למנהלת גברת סליק, הכריחה את צ'רלי לכתוב ספר עם 200 עמודים בעצמו. בסוף צ'רלי כתב את הספר עם 201 עמודים. השם של הספר, המדריך של צ'רלי ג'ו ג'קסון, איך לא לקרוא.